מי שגדל בצד אחד, גדל על זה שהוא צודק. אתה לומד את זה בבית ספר, אתה לומד את זה בתנועת נוער, אתה לומד את זה בצבא, שאתה צודק. האמת היא מורכבת. אני חושבת שהרבה מאלה שאתה שומע את ההתלהמות של, של המלחמה, זה אנשים שמצליחים לא לראות שם פרצופים, לראות שם רק את משגרי הטילים. ואז הם מדברים כמו שהם מדברים. אם כמוני הם היו מכירים אנשים שם, אני חושבת שההתלהמות הייתה קצת פחותה. מתבצעים פשעי שנאה כנגד ערבים, לא מאתמול בערב בירושלים, תקופה מאוד ארוכה. זה עובר לנו מעל הראש. אני חושבת שאני שילמתי מחיר מספיק גבוה. אני באתי את הבן שלי, יש לי זכות להגיד, להפסיק את ההרג. זה נורא קל לשלוח את הילדים של אנשים אחרים לצבא. אני תמיד אומר שהרוצח של הבת שלי לא נולד רוצח. משהו הפך אותו להיות רוצח. משהו גרם לו לאבד את שפיות דעתו ולכעוס כל כך עד שהוא לא היה מסוגל לראות בילדה שלי שום דבר מאשר יהודייה שצריך לראות. באנו לפה לחבק את משפחת אבו חדיר ולהגיד להם שאנחנו מתאבלים ביחד איתם ומתביישים. אנחנו רוצים לחיות בשקט. זאת העיר שלנו. אנחנו מגדלים פה ילדים, אנחנו מתבוננים לשכנים שלנו בעיניים, מחייכים, מתחבקים, אוהבים, אהובים. אנחנו לא רוצים לאבד את זה. אנחנו לא מאמינים במלחמה. נמאס לנו שמשתמשים בנו למלחמות פוליטיות, נמאס לנו מההסתה. אנחנו רוצים להגיד לא, זהו, מספיק. כל המציאות של החיים בישראל שמבוססת על הפרדה בין הערבים ליהודים, סופה תמיד מלחמה, סופה שנאה. להתחיל מגיל קטן מאוד, לחנך את האנשים שהנה ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החינוך המשותף ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. והתקשורת, הראו מה שקורה בעזה, למה אתם מכרישים? מגיע לנו לקבל תמונת מצב מלאה, לא מצונזרת, לא סטרילי. לא נמאס לכם מהסכסוך הגברי המתלהם ארוך השנים? לא נמאס לכם? הרי עד עכשיו לא ראיתי עזתית אחת ששגרתי לסדרות, ואף לא ראיתי ישראלית אחת שהפציצה את שמי עזה. אך אני רואה הרבה שכול אמהי בשני הצדדים. אנו מהוות יותר ממחצית האוכלוסייה. די להרחקתנו מתהליך קבלת ההחלטות. אני חושבת על הילד בן ה-10 שאתמול קיפח את חייו בעזה. מה היה לו בחיים הקצרים האלה? 3 מלחמות, פחד אינסופי, הפחד הזה מהטיל הזה שבסוף גם הרג אותו. והילדה הזאת, הילדה בת ה-7, החברה של אילי, שגרה גם היא בסדרות, שיושבת שם וגם היא, זה כל מה שהיא מכירה. בעזה יש בני אדם, פה יש בני אדם, אנחנו לא הולכים לשום מקום והם לא הולכים לשום מקום. הפתרון לטווח ארוך והפתרון לייבש את הביצה הזאת זה רק לדבר, רק לשוחח. עוד לא עבדה תקוותנו, עוד חופשייה מחשבתנו, על חורבותייך עיר דוד יפציע המחר שוויון זכויות לכל, מן הים עד הנהר.